שלום, שלום חברים יקרים, אני מקווה שאתם שומעים אותי בכל הרעש ההומה הזה. אני פה בטיין סקוואר במנהטן. אני בדיוק חזרתי עם סמינר בקריבים, מקום מדהים, אבל הגעתי עד לשם בשביל לקבל כלים וללמוד איך לנהל זמן ולהתרחב. למי שלא יודע לו, אני בשנים האחרונות גם נכנסתי לתחום הנדל"ן, התרחבתי בתחום העסקי, וכמו שידוע לכם לא פגעתי בעבודה. אני רוצה להרגיע אתכם, אין לי שום כוונה לעזוב את המקצוע, ההפך הוא. אז אני פה נמצא בטיין סקוואר, אתם יכולים לראות המון של אנשים. אני אשמח לחלוק עם כל מי שמעוניין בידע שרכשתי ולעזור לו עד כמה שאני יכול לנהל זמן יותר טוב ולהתרחב בעסקים שלו. ואני חוזר לארץ הערב, אני אגיע לעבודה ביום שלישי הקרוב, אז אני אוהב אתכם ונתראה בקרוב. ביי.